כל התורה נמשלה לאור, כי נר מצווה בתורה אור, להאריך את החשיכה של העולם הזה. העולם הזה נמשל לחושך. לראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. הארץ הייתה תוהו ובוהו. שמיים וארץ, שמיים זה הנשמה שהיא מן העליונים, והארץ זה הגוף שהוא מן התחתונים. והארץ, הגוף, תוהו ובוהו, לחושך על פני תהום. מה זה גוף? רק גיהנום, רק עולם הזה, רק תאוות, רק שטויות. איך אפשר לנצח? ורוח אלוהים מרחפת על פני המים. הרוח האלוקים שלך, שזה הנשמה שלך, תרחף על פני המים, אין מים אלא תורה. רק שם אתה יכול לנסוק ולעלות. רבותיי, אין בעולם הזה שום תשובה איך לחנך נוער, איך לחנך צעירים, מבוגרים וילדים, רק בתורה שלנו יש את זה. אין באף מקום, תעשו סלטות באוויר, לא תמצאו מקום שיכול לחנך. משרד החינוך, חוזרים שלמים של משרד החינוך, חוזר של משרד החינוך, חוזרים שלמים של וייך, פעם היה חוברת שלמה, מכל האנשים שהיו בכנסת, אם זה עזר ויצמן ואם זה מי שאתם רוצים, הם כותבים, החינוך בישראל פשט את הרגל. משרד החינוך, בית הספר, מזמן כבר איננו מקום לחינוך, אלא מקום להקניית ידע. הילדים באים ויוצאים פרחחים ופראי אדם. ילדים בבית ספר מוצאים להם בתוך התיקים דוקרנים וכל מיני כלי משחית, כאילו הם הולכים למלחמה בעזה. לא יאומן כי סופר. ילדים בתוך בית ספר משלמים חסות, פרוטקשן, בבתי ספר. דברים שידועים כבר מזמן, שלא רוצה לספר לכם מה בנות קטנות משחקות לבית ספר עם איזה כדורים. אתם מבינים על מה אני מדבר. מזעזע, בנות... רבותיי, אני מדבר אתכם לפני 10 שנים, במדינת ישראל, כתבה, במדינת 10 שנים, היום זה אפילו לא בדיחה נראה לי, במדינת ישראל בשנה מתבצעות הפלות לבנות בין גיל 12 ל-14, בערך 1,500 הפלות בשנה. אתם מבינים על מה אני מדבר אתכם לפני 10 שנים? אני אומר, לא טועה, אפילו לא 15 שנה. אז תספרו לי מה אנחנו נמצאים, באיזה ג'ונגל. באיזה ג'ונגל, תראו לי מה קורה בבתי ספר חרדים. איך נראות הבנות? איך הן מגיעות לחופה? הן יודעות בכלל איך נראה גבר? איך בחורי ישראל בתוך ישיבה קדושה, שגדלים בקדושה ותראה איך הוא ניגש לחתונה, לחופה, מה הוא מכיר מהעולם הזה, מה הוא ראה, נדבר על השמורים, לא על אלה שמצאים בישיבה והם מקולקלים, והשם יעזור, מסכנים איפה הם נופלים ילדחי. נדבר על אלה שבאמת משקיעים בעצמם, איזה עולם, איזה בית, איך הם מתחתנים, באיזה קדושה, באיזה דערה, באיזה רגע, באיזה כיסופים, איזה חיבור יש להם, איזה... רבותיי, צריכים להסתכל על ההיסטוריה. כדי ללמוד.